ואנחנו באמת כוועדה מודים לך לשמעון לכולם ולכל הנציגים שהגיעו. יש עוד מישהו שרוצה להגיד לפני שאני מסיים? עכשיו אז בואי תתקרבי פה למיקרופון ותציגי את עצמך. שלום וברכה, אני טלי צינמון, נציבת פניות הציבור של מכבי שירותי בריאות. לאור מה ששמענו פה היה לי חשוב לומר שאנחנו כנראה במצב טוב בקופות, גם בשל החוק, המעמד שלנו מאוד ברור, המקום שלנו, היכולת שלנו להניע תהליכי שינוי, הבהירות של האופן של הפניות והתהליך שהן עוברות, הנהלים שקיימים, העבודה מול משרד הבריאות, הדברים הרבה יותר טובים ממה שנשמע פה. תודה רבה. אני מודה לכל מי שהגיע. אני רואה שאנחנו התחלנו את הדיון ונגענו בחלק מהמקומות בדברים מוצלחים ובחלק מהמקומות בפצע כואב, לפי התגובות ולפי אנשים שכן הגיעו ולא הגיעו. וגם בעבודה כנראה אנחנו... א', אני מבקש שהוועדה בעצם תפנה לאותם 20 גופים שלא ענו לממ"מ. תפנה שוב עם השאלון, ולא בשביל, של עצם הדבר, אני חושב שהדבר הזה הם צריכים לענות. תפנה אליהם ותציע להם, והוועדה תפרסם בעצם את ה-20 גופים אחרי תקופה מסוימת שתחליטו יחד, אבל אני חושב שמנהלת הוועדה צריך לפרסם את הגופים שבעצם מתעלמים ולא יש להם, אין להם, לא ברור מה יש להם ואלה שיש להם, והדבר הזה צריך לעלות בצורה מסודרת, זה אחד. שתיים, אנחנו כן נבקש ממי שאחראי בנציבות שירות המדינה להעביר לנו מה נעשה, מה הוא עומד לעשות ומה הוא הולך לעשות. אני חושב שזה לא היה נכון, כי בסוף מי שעלה זה אגף הביקורת ומשרד ראש הממשלה אמר את זה נכון. אותו דבר אגף הדיגיטל. אני כן ארצה לקיים עוד ישיבה, יכול להיות שלפני כן עוד ישיבה לא פורמלית, גם ממשרד ראש הממשלה וגם עם מערך הדיגיטל, ולראות האם, ונציבות שירות המדינה, לראות האם צריך חקיקה. אם צריך חקיקה אנחנו נעשה את זה. דיברתי עם חברי הוועדה כבר, אם אתם זוכרים בוועדות הקודמות, אם נצטרך ניזום חקיקה מסודרת, בדיוק מה שיש בשלטון המקומי, בדיוק מה שיש בחופש המידע, אם נצטרך. אם יהיה פתרון שיעלה יותר טוב ממערך הדיגיטל במשרד ראש הממשלה ונציבות שירות המדינה, יעלה פתרון יותר טוב. אין לי עניין לעבור את כל הליך החקיקה, כמו שאמרתי, סיימתי את הלילה ב3:30 בבוקר, בגלל הליך חקיקה טריוויאלי. אז אנחנו לא מחפשים עוד חקיקה, אבל אם אין ברירה, זה מה שנעשה. הוועדה לוקחת על עצמה בצורה ברורה את הנושא הזה בקדנציה הזאת, ככל שידרש לשנות את הכיוון. אני ארצה לשמוע ממשרדי ממשלה שמתנהלים בדיוק כמו שהנציגה של מכבי העלתה, ובדיוק כמו שקורה במשרד הבריאות, שככה יעבוד בכל משרדי הממשלה ובמשרד הרווחה, שכך יעבוד בנוהל אחיד, בצורה מסודרת, לא בגמגומים ובחצי, אלא בצורה ברורה. יש תרבות של שירות, הדבר הזה תופס מקום נכון במשרד, הוא תרבות ארגונית, זה לא רק הממונה, כי אם הממונה מספיק חזק, אז בסוף אותו פקיד גם יודע שהוא צריך לענות, כי הוא בסוף יצטרך לתת דין וחשבון לאותו ממונה אם הוא לא יענה. ואת הדבר הזה אני לוקח על עצמי, גם אני וגם שאר חברי הוועדה, אלה שנמצאים ואלה שלא נמצאים, אבל דיברנו על זה קודם. אנחנו בקדנציה הזאת נעשה הכל בשביל לשנות את המציאות הזאת. המציאות הזאת לא יכולה להימשך בצורה בלתי ברורה. אני מודה עוד הפעם לדוקטור תהילה שחר על העבודה, ול... כל מי שעזר לך מהממ"מ יצא כבר. הודיה ואורלי. תודה. לאתי, לכל מי שהגיע, ואנחנו באמת נמשיך, נעקוב אחרי זה. זאת המשימה המרכזית של הוועדה בקדנציה הזאת. תודה רבה.